מהווה אותי ומהווה את הרצון שלי, ואני כלום. ואחרי שאתה מתעמק בזה, אתה נכנס למקום יותר עמוק, שבו... אתה נכנס למקום, אחרי שאתה מתעמק בזה, אתה נכנס למקום יותר עמוק, שכשאתה אומר אני ורוצה, בעצם אתה מתכוון למציאות, כי זה המציאות רוצה. ואם אתה נכנס יותר עמוק, אז אתה אומר אני רוצה, אתה מתכוון למציאות רוצה. נסביר עוד פעם. אז חוזרים אבל להתחלה? לא, עוד פעם. יש! כתוב פה שחוזרים להתחלה. איזה התחלה? לא משנה מה כתוב, תקשיב על זה. תרכז איתי. יש, אני רוצה לשתות. מה זאת אומרת אני רוצה לשתות? זאת אומרת, יש אני ולא אני. יש רוצה ולא רוצה. יש את הדברים שאני רוצה ויש דברים שאני לא רוצה. ויש אני רוצה לשתות. עד כאן זה הראשון, זה הבסיס. עכשיו, אחר כך יש למה אני רוצה. המציאות גורמת לי לרצות. אז כשאתה אומר אני רוצה, מה אתה מתכוון? המציאות גורמת לרצות, המציאות גורמת לרצות, המציאות גורמת לרצות. כאילו כשאתה אומר אני רוצה לאכול, אתה מתכוון להגיד המציאות שמתגלה דרכי רוצה לאכול. ויש אחר כך שאתה שואל את עצמך מה זה אני, אז אתה אומר אני, גם אני זה כבר לא אני, כי אני זה גם כן ביטוי של המציאות. לא רק שהרצון שלי הוא לא שלי, גם האני שלי הוא לא שלי. גם כמו שהרצון שלי הוא ביטוי של המציאות, גם האני שלי הוא ביטוי של המציאות. ואז שאתה אומר, אני רוצה, אז בהתחלה זה המציאות רוצה דרכי, ואחר כך זה המציאות רוצה. כאילו גם אני זה כבר לא אני, אני זה מישהו אחר. כאילו כשאתה מדבר על עצמך, אתה בעצם מתכוון לומר, הביטוי של המציאות, המציאות מהווה אותי, והמציאות רוצה מהווה רצון דרכי. ואז זה אומר, שכשאתה אומר אני רוצה, אתה מתכוון לומר, המציאות רוצה. עכשיו רגע, אז קודם כל שאתה אומר אני רוצה, אני אומר המציאות רוצה, אבל יותר מזה, גם כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למציאות. זאת אומרת, אני רוצה, זה המציאות רוצה דרכי. עכשיו, אחר כך אתה אומר, נגיד אני הייתי פה, הכוונה המציאות בצורה שלי פה, הייתה פה. כאילו גם כשאתה אומר אני, אתה גם מתכוון למישהו אחר. בהתחלה יש אני רוצה, הכוונה היא המציאות רוצה דרכי. אחר כך יש, נגיד, אני שונא, אני אוהב. מה זה אני שונא, אני אוהב? הכוונה, יש משהו שקוראים לו אני, שהוא אוהב, שהוא זה. כאילו גם לאני שלך אתה כבר מתייחס למישהו אחר. רגע, אבל אז מה זה אומר? כשאתה אומר אני רוצה, אתה מתכוון למישהו אחר. זאת אומרת, אני רוצה, אתה מתכוון למציאות. המציאות, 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 המציאות. אז אם זה נכנס לך פה, מספיק טוב, אז כשאתה אומר אני, אתה כבר מתכוון למציאות. כאילו כשאתה אומר, כי כרגע כשאתה אומר, כשאתה כרגע אומר אני, אתה מתכוון לומר אני רוצה. אתה לא מתכוון לומר אני המציאות רוצה. נכון או לא נכון? אבל בסוף, או אחר כך, לא בסוף, אחר כך, כשאתה אומר אני רוצה לאכול, אז זה לא אני זה רוצה לאכול, זה אני הגדול בתוך החלק הזה רוצה לאכול. אבל כשאתה אומר אני, אתה מתכוון מההתחלה, כאילו מהראשון. אז אתה המציאות. שראה הפסוק האחרון, הפסקה האחרונה. ושם זה לא נגמר, כי אחר כך יש עוד המשך. אחר כך זה, תחכה, זה לא שם מסתיים הסיפור, יש אחר כך עוד המשך. אחר כך אתה אומר, אוקיי, אני המציאות מהווה את עצמי, את הגוף שלי, את התודעה שלי, ואת הרצונות שלי כאדם, ואני רוצה רצונות. אבל אז תאמר לעצמך, ואני כמציאות, מה גורם לי לרצות? מה גורם לי להוות? למה אני המציאות מהווה את עצמי? מודע לעצמי, למה אני אלוהים יודע שאני קיים? למה אני אלוהים מחליט החלטות? ואז אתה נכנס עוד פנימה, ואז אתה לא יודע כלום. כאילו, בסופו של דבר, לפי מה שקורה פה, הבנתי שלא יודע כלום בסוף, אבל דיינו זה שחושב את המציאות כולה. באיזה עמוד? 174. בוא נראה. ואחרי לכל מה שהיה עובר ויהיה, הוא האדם עצמו, כאלוהים עצמו, הוא מצמצם את עצמו. באיזה פסקה זה? אחרון. ואף על פי כן? אוקיי, ואף על פי כן צד הנפרדות, כן. איפה אתה קורא?
רגע, ואחרי לכל מה שהיה עובר ויהיה, הוא האדם עצמו, כאלוהים עצמו, הוא מצמצם את עצמו לתוך התודעה נפרדת שהיא חובה. אוקיי, מה אתה בא לומר בזה? אני קורא את זה, מה אתה בא לומר בזה? מה אתה בא לומר בזה? מבין מה אתה קורא, מה אתה בא לומר בזה? התודעה של אני האחרון, שהיא האדם עצמו, היא חובה שיש לה בחירה חופשית חלקית. נכון. בסופו של דבר חזרנו לאותו מקום. נכון. בסופו של דבר, נכון, בסופו של דבר, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון אני זה ולא זה, הוא רוצה ולא לא רוצה. אבל המשפט הזה סותר את המשפט הטעון, שהוא באמת חווה שיש לו בחירה חופשית מלאה. נכון, לא, אבל תקשיב, תקשיב, יש פסקה אחת לפני כן, שכתוב ואחר כך, מצד הנפרדות, האדם חוזר לשכל שלו, ואז הוא זוכר שמצד האמת הכל אחד ממש ואין שום נפרדות. מה שכתוב בפסקה שלה, ואף על פי כן, הכוונה היא מה שקורה אחרי שהבנת שהכל אחד, וגם פה כתוב שמה שכתוב פה זה רק מצד הנפרדות, כי מצד האחדות אין הבדל, גם אחרי כן לא קורה, אחרי כן זה נגמר. אבל מהצד שלנו, אז אומרים, אחרי שהוא הבין את עצמו, הוא חזר לעצמו, ועכשיו יש לו ראשים, הוא גם אני, גם אני לא יודע כלום, גם אני שולט בהכל, וגם אני שולט חלקית. אבל זה מה שקורה אחרי זה מהצד שלנו. כתוב, תסתכל על הפסקה לפני כן. טוב, רגע את הנושא הזה? שהשאלה רק? כן. מי המצב של שהמציאות רוצה... וזה הוא בפרק על הבחירה החופשית בספר התולעים בחלק הראשון, שם זה. כן. כן. בחלק שאמרנו למה אני רוצה, זה מעביר אותי למציאות רוצה דרכי, נכון? עכשיו אני שואל, איזה שאלה מעבירה אותי לזה שאני גם חלק מהמציאות? מה זה דרכי? יש למה אני רוצה, או במילים אחרות, מה זה רצון? אז רצון שמשהו, רצון זה משהו שמתגלה דרכי במציאות. אתה אומר, טוב, ומי אני? מי אני? יש, אני כלי קיבול שדרכו מתגלה מה שמתגלה, ויש גם אני עצמי, כן. רצון, אהבה, תחושות, רגשות, מחשבות, ויש גם אני עצמי, זה כבר לא עצמי, כי זה לא המציאות מתגלה דרכי, גם אני עצמי זה התגלות של. אבל השאלה היא מי אני, השאלה מי אני מביא אותי לזה? האצבע הזאת כותבת. בהתחלה היא חושבת אני כותבת, אחר כך אומרת זה לא אני כותבת, זה הוא מפעיל אותי לכתוב. אבל לא, זה לא אני מפעיל אותך לכתוב, זה אני כותב. זאת אומרת, העץ בעצמה יכולה להגיד אני כותבת, או הוא כותב באמצעותי. והיא יכולה להגיד, לא, גם אני עצמי זה לא אני, אני זה בכלל הוא. אתה יכול להסתכל על זה כעל אצבע, אבל אתה יכול להסתכל על זה כעל אליעד. אז בהתחלה אתה מסתכל על זה, אני האצבע כותב. מה פתאום? זה לא אני האצבע כותב, זה הגוף מפעיל אותי לכתוב. אחר כך אתה אומר, זה לא אני אצבע וגוף מפעיל אותי, אני עצמי הגוף, אין הבדל בין לי בין הגוף. ואני עצמי כותב, ואז אתה כבר מתחיל להסתכל, שאתה אומר אני, אתה מתכוון לגוף, לגוף עצמו, זה כמו אני, אתה מתכוון לשחולם. אני שחולם את החלום, חולם אותי, המצומצם, וגורם לי לרצות, לאהוב, לשמוח מה שזה לא יהיה. אז אתה חווה את הדברים בנקודת מבט של החולם, ואז אתה מסתכל עוד פנימה, ואז אתה מגיע לאמיתי. כי גם כשאתה מסתכל על עצמך מהזווית של החולם, אתה עדיין מבדיל בין יש להם. אתה עדיין מבדיל בין הכלום למשהו, בין יש להם. גם לחשוב שאתה אלוהים זה נקרא להבדיל בין יש להם. גם להגיד הכל כלום, אני בחלום, ולהסתכל, גם להסתכל על הדברים, גם להבין שהכל חלום, ולחוות את המציאות דרך העיניים של זה שחולם אותה, זה גם כן צמצום. מה זה לחוות את העיניים דרך? גם כשאני חולם, אני חולם את עצמי כבן אדם, עושה, הולך, כשאני חולם, חלום, אני חווה את המציאות, את החלום, כמו כל מציאות, זה לא חווה אותה כאיזה משהו. וזה מה שאמרתי, אתה לא חווה אותה דרך זה שחולם, אתה יודע זה שחולמים אותו בתוך החלום. אבל איך אפשר לחוות כאילו זה... עכשיו ישן? נגיד ישן. לא, נגיד שאתה ישן. אתה חולם בחלום. עכשיו, בחלום אתה פוגש אותו. כן. וגם אותך, אתה מדבר איתו, בחלום. כן.
הוא פחות ממך מאשר מי שאתה בחלום? כן. כן? בחלום? כן. תקשיב, עכשיו אתה חולם ואנחנו מכירים את החלום על המסך. האם באמת, בפרספקטיבה החיצונית, יש הבדל בינך שבתוך החלום לבינו שבתוך החלום? לא, אבל אפשר... רק שתי צורות שיש לו במוח. איפה שתי צורות שיש לו במוח? שהוא החליט שזהו וזה לא הוא. אם הוא היה רק יודע, הוא יודע שגם השני זהו. אני מסכים לך. והוא מרודפים אחריי. מה מרודפים אחריך? זה אתה מרודף אחרי עצמך. תפסיק לחשוב שרודפים אחריך. אני מסכים לך לגבי העניין הזה, אבל בחוויית החלום שלי... קטן אתה. הבנתי, מה שאתה בתוך חלום, אתה חווה את המציאות כמו שאתה חווה אותה פה. ואיך אני יכול לחוות את עצמי בחוץ עלי, אז יש אני אחר, כאילו, אני אחר שחוות. מאוד פשוט. תקשיב, השאלה כמה אתה ער במרכאות. תקשיב, עכשיו נגיד שאתה חולם ורודפים אחריך, אתה לא יודע שזה, אתה אומר, הם רודפים אחריי. כמו פה, הוא רודף אחריי. אבל בוא נגיד שכרגע, תדמיין את עצמך רץ ושרודפים אחריך, נגיד, סתם, דמיין. עכשיו, אתה יודע שגם אלה שרוצים, כשאתה עושה את זה בצורה ערנית, אתה יודע שגם אלה שרוצים אחרי זה, זה אתה. אני מבין מה שאתה אומר. רגע, נכון? תקשיב, דמיין רגע אחד שמרביצים לך. נתחיל לחוף לך. תגיד להם להפסיק להרביץ. תפסיק להרביץ. יפה, נגמר, צור, נכון? יפה. אני מרביץ לעצמי, אני מפסיק להרביץ לעצמי, נגמר, אמת. זאת אומרת, זאת אומרת, אבל עדיין חווית שכואב לך, נכון? אבל לא באמת הרביצו לך. לא, אתה הזדהית עם הצורה שבתוך המחשבה שלך. עכשיו, כשאתה פה, אם אתה מבין שזה חלום, אז אתה יכול להסתכל על הדברים בזווית של זה שחולם. מה זה זה שחולם? מי זה זה שחולם? זה שחולם. מי זה זה שחולם? אם הוא זה, אז יש הוא גם חלום אחר. הוא הראשון, המחויב. אז הוא לא פה? האין. אבל אם הוא... האין סוף, הראשון בשרשרת. אבל אם האין... אז יש פה התקשות כאלה עם השאלה, שאיך שזה נהיה משהו, יכול להיות. מה? אתה הבנת נושא עכשיו, אתה הבנת מה הכוונה? יש חלום בתוך חלום בתוך חלום בתוך חלום, ובסוף הגענו לכלום שהוא מהווה את הכל. להסתכל על הדברים מהזווית של החולם, הכוונה מהכלום שמהווה את הכל. זה הכוונה. אני לא מבין מה אני מתכוון. כנראה שאני צריך לחוות את זה. למה צריך להבין את זה בסדר? חשבתי שתגיד אחרת, אני לא מבין מה שאתה אומר. כנראה שאני צריך להבין את זה. כי אם אני אבין את זה, אני צריך לחוות את זה. לא. אני אגיד, אני אסביר גם למה. כי מה שאתה אומר לי, אוקיי, לחוות עצמי כחולה... אם אני מסביר לך פשוט, אתה רוצה משהו לפעמים. כן. אם תסתכל למה אתה רוצה את זה, ותחפור, אני חייב להבין למה אני רוצה את זה, אתה מהר מאוד תגיע למצב שכשאתה תגיד אני רוצה, אתה תתקפל למישהו אחר. אז בעצם אתה תראה את המציאות דרך העיניים של המציאות. אני מבין איזה מטאפורה. אני מסביר לך, תגיד למה אני רוצה, מה גורם לי לרצות, אם תהיה מודע לזה, משהו אחר מכפיל אותי, ואחר מאותו רגע ואילך, כל מה שתגיד אני רוצה, תתכוון למישהו אחר. מה זה מישהו אחר? המציאות! המציאות! על המציאות? מה זה המציאות? המקיף שלך. מישהו אחר, המציאות. צעת, את המציאות? כן. עכשיו שורת גשם, מה תחליט לזה? לא, זה את זה. אז את לא, זה לא... זאת המציאות שלי. לא, אבל זה לא, כשאת אומרת יורד גשם, את לא מתכוונת אני מוריד את הגשם, נכון? אז זה לא, אז אני מדבר, אז אם את אומרת המציאות הוא גורמת לי, אז לא מדברת על עצמך. אז רגע, אז מי מוריד את הגשם? תלוי מי את. אם את זה זאתי, את לא מורידת את הגשם, אם את זה הכל, אז את מורידת את הגשם. זה נקרא, אם אתה חווה שכולם, אתה מפעיל אותם, תחשוב שאתה חווה, שאתה חולם עכשיו חלום, ואתה מודע להיות אתה בתוך חלום. יש חלום, ואתה יודע, יש לך בתוך חלום. ושהוא מדבר איתך, אתה יודע, אני עכשיו גורם לא לדבר איתי. שגם, אתה יודע, אתה רואה ברחוב את הרכבים נוסעים, אתה אומר, אני מפעיל אותם עכשיו, אני מחיים, מעוות, מקיים אותם. אני מפעיל אותם. את כל מה שהיה הוא הביאה. איך אתה מגיע לזה אם אתה חובש את המציאות? איך אתה יכול לחוות שאתה המציאות? אם אתה מסתכל פנימה, אתה רואה שאתה המציאות. זה כמו האצבע, אם היא תשאל את עצמה מי אני, מי אני, מי אני, מי אני, מי אני, בסוף תראה שהיא הגוף. זאת אומרת, הדרך השאלה מי אני, למה אני עושה את מה שאני עושה? דרך זה יכולה להגיע ל-אני הגוף. אני משהו אחר בכלל. ואז אם היא אומרת אני, מתכוונת לגוף. מתכוונת למה שמפעיל. אבל פירן, זה לא סוף הסיפור. וזה נקרא להגיע לאחדות השקרית. אחרי שתרגיש שאתה אלוהים שמפעיל הכל, הגעת לאחדות השקרית. עד אז אפילו לשקרית לא הגעת. כשהבנת שאתה מחייב ומהווה ומקיים את כל הבריאה כולה, ואין עוד מלבדך וכו' וכו'. עכשיו הגעת לאחדות השקרית. עכשיו כאלוהים, תמשיך לשאול את עצמך.
למה אני קיים? כאלוהים בכלל. ואז תגיד, תהיה אלוהים...